קולות הלב, השיר נכתב וגם מושר על ידי גלעד סגב, ומצטרפת אליו מירי מסיקה בביצוע הזה. אנחנו מתחילים בין בשמאל בד בימין. חלק ראשון בנוי על דרוך נגיעה, דרוך פניית ציר, פעמיים שלושה צעדים וארבעה צעדים לסיום. ככה החלק הראשון. דרוך נגיעה, דרוך ציר, שלושה צעדים פנים מול פנים, צעדה תימנית פנים מול פנים עם אגוז ביחד, צעדה תימנית שלוש ארבע, בארבעה צעדים אנחנו פונים גב אל גב. אותו דבר אני נכנס והיא יוצאת. דרוך נגיעה, דרוך פנייה, צעדה תימנית, שלושה צעדים אני מגיע אל הבת, משקל שתיים, שלוש, ארבע, אני בעצם עושה סיבוב מלא, שלושת רבעי סיבוב, סליחה, פנים לכיוון ההתקדמות, כדי להתחיל פעם שנייה את אותו דבר, נעשה את זה ברצף, גם שאנחנו נבין, החל ואחת, האחת, האחת, שתיים, שלוש, האחת, שתיים, שלוש, משקל שתיים, שלוש, ארבע, האחת, אחת, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, משקל שתיים, שלוש, ארבע. יפה מאוד, קטע מעבר לפני הפזמון, מחליפים מקום כשהבת לפני הבן, החלף שתיים, שלוש, חוזרת שתיים, שלוש, הצידה לאחור, משקל, משקל, סוגרים שתי ידיים על עצמנו להגדת, אוקיי? מי שיכול לתת מכה קלה, שילך על זה, אוקיי? ומפה עוברים לפזמון. הפזמון. פנים מול פנים. משקל, משקל, עלייה לכיוון ההתקדמות. סיבוב בסיכול. מסיימים עם הפנים על הקו כשהיד למעלה. חוזרים חזרה בלאחור לפנים. מים שמונה, מים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה שהייה. אנחנו עם כתפיים למרכז בכיוון שעון. צעדה תימנית, אני מחליף מקום מאחורי הבת. צעדה, שתיים, שלוש, נגיעה. סיבוב וכפיפה לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ואני חוזר אל הבת בסיכול נגיעה. סיכול נגיעה, סיכול עלייה. אחורה, שתיים, סוגר. בסגירה יש לנו מכה על הלב ושהייה של ביט אחד. אותו דבר קורה לצד שני עם שינוי קל. אחת, שתיים, עלייה. סיבוב שתיים עולים, אחורה וקדימה, אחורה וקדימה. צעדה תימנית מחליפים, סיבוב כפיפה לאחור, דרוך נגיעה, דרוך עלייה, אחת, שתיים, מכה עם ימין, אחרי המכה אחת יש לנו שהייה ושתי מכות רצופות. זאת אומרת שזה יוצא בום, בום, בום. והריקוד מתחיל מההתחלה, קולות הלב, בסוף, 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 כשנגמר השיר, נגמר עם טק, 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 טק. מרגישים את זה עם המנגינה, פנים מול פנים, ומסתכלים אחד על השני בערגה. נשימתך ניסה אליי על פני חולות מנהרים, כל שבליבך מציף אותי בתוך בורות געגועים. כל נשימתך חוזר אליי מבין אורות הכוכבים, זאת משאלתך חודר אליי מתוך צחוקם של ילדים. וזה כואב לא לדבר, להיזכר. וכשהרוח תרחיק ממך, וכשהאור יסנבר דרכך, אני נשבר רק לתת לך, לנגן לך את קולות הלב. וכשהרוח תרחיק ממך, וכשהאור יעבר אותך, אני נשבר. נשימתך ניסה אליי על פני חולות מנהרים,
הקול שבליבך מציף אותי בתוך בורות געגועים. קול נשימתך חוזר אליי מבין אורות הכוכבים. סוד משאלתך חודר אליי מתוך צחוקם של ילדים. וזה כואב לא לדבר, להיזכר. וכשהרוח תרחיק ממך, וכשהאור יסנבר דרכך, אני נשבע רק לתת, רק לנגן, רק את קולות הלב.